תודה רבה, סיגלית. תודה לכל מי שלקח חלק בארגון הערב הזה, תודה לכל מי שבא. סיגלית, איילת, סיוון, אורי, ודים, שירה. תודה רבה. שלום כולם, מה שלומכם? בסדר? כן? טוב. אנחנו נעשה, אפילו אני מעדיף לא לקרוא לזה הרצאה, אלא שיחה. אני אוהב, כשאני עושה פאבליק ספיקינג, פשוט לתת ערך, ולא לנסות סתם להרשים. אני אדבר איתכם היום על ניהול סיכונים בקריירה, באופן כללי, וגם עבור יזמים. בקצרה, אני אתן מודלים מחשבתיים, שאיתם אני חושב שאפשר לנתח את הנושא באופן ש... מאפשר להגיע למסקנות פרקטיות וקצת להתנתק מאמוציות. אחר כך אני אתן היוריסטיקות, גם איך להתמודד עם סיכונים חיצוניים וגם איך להתמודד עם סיכונים פנימיים. וכדי לצאת מהתיאוריה, אני גם אתן המלצה פרקטית למי שהיום נכנס לטכנולוגיה לפחות, כי זה מה שאני מכיר. ואז נעשה שאלות ותשובות. עכשיו, אם יש לכם שאלה נורא חשובה, שאתם חושבים שהיא מעניינת, אז זה בסדר לעשות את זה גם תוך כדי, תרימו יד ונזרום, יהיה בסדר. סבבה? סבבה. אני חושב שסיכונים בקריירה, הנוכחות שלהם היא אינרנטית, כלומר אי אפשר למחוק את הסיכונים לגמרי, מה שאומר שאנחנו חייבים להתמודד איתם. אני אספר לכם טיפה איך אני התמודדתי איתם, ומה עבד ומה לא עבד, וניתן קצת, אני חושב, מחשבות שלי, שיכולות לעזור לכל אחד מכם, לגבש איזושהי שיטה ותפיסה כוללת במהלך הקריירות שלכם. אז בואו נתחיל מלציין את המובן מאליו. זה מאוד חשוב להצליח בקריירה, אני חושב שזה ממש קריטי. מבחינת זמן, זה בערך, אתם תשקיעו בקריירה פי שניים מאשר בזוגיות שלכם. רוב חיי העירות שלכם ילכו לעבודה, לרובכם, בסדר? זה בוודאי הפרמטר האחד הכי חשוב במצב הפיננסי שלכם. ואפשר להגיד שזה, במובדים מסוימים לפחות, ממש החיים שלכם. אז אני חושב שאי אפשר להתפשר. ויחד עם זאת לא ממש מדברים על תכנון קריירה, זה לא נושא שכל הזמן, נגיד, נמצא בוויינט. ולמרות שהסיכונים הם אינהרנטיים, כלומר, הם לא יכולים ללכת לשום מקום, אני חושב שבהחלט אפשר לשפר את סיכוי ההצלחה. שתי אנלוגיות זריזות לניהול סיכונים, אני לא טוען שהן מדויקות ב-100%, אבל פשוט כדי לקחת אתכם למקום שיותר קל לנתח בו סיכונים, שוב, מבחינה רגשית. אני אדבר על שוק ההון, אחר כך אני אדבר קצת על פוקר. זו שיטה מומלצת באופן כללי, לנסות לעבוד באנלוגיות. מרחיקה אותנו למקומות כואבים, לוקחת את הדיון למקום אנליטי, ועוזרת להגיע למסקנות אופרטיביות. אז שוק ההון, מה שאנחנו רואים פה, זה בעצם החזרים, מה היה קורה אם היינו משקיעים דולר בשנת 1802, מה היה קורה לו בשנת 2011. וזה סוגים שונים של asset classes. אתם לא צריכים נורא להתעכב פה על הפרטים, בואו ניקח את הכי גבוה והכי נמוך. אז אם לא היינו לוקחים סיכון, כן? היינו נורא סולידים, והיינו פשוט נשארים בדולרים ולא קונים שום דבר, על דולר אחד בשנת 1802, היו לנו 5 סנט בשנת 2011. זה לא טוב. ואם היינו לוקחים מקסימום סיכון, וכאילו נכנסים למניות, וזה נורא מפחיד, היה לנו כמעט $1,000,000, שזה הבדל של 20 מיליון, פי 20 מיליון. זה מאוד משמעותי, וזה מעניין, כן? בעצם, אם אנחנו רוצים להיות משקיעים, אין לנו ברירה אלא להיכנס לתחום היותר ריסקי הזה, פשוט בגלל ה-expected value שלו. אין תשואה בלי סיכון, כלומר, זה לא שפשוט היינו משקיעים במניות והכל היה טוב והיינו מקבלים את ההחזרים. אתם יכולים לראות שהיו תקופות, למשל כאן, שבהן מניות נפלו הרבה, כן? זה נראה קצר על הגרף, אבל זה יכול להיות 20-30 שנה.
אז אני חושב שחייבים לקחת סיכון, ואין מזה מנוס, אבל השאלה היא איך, והאם אפשר לעשות את זה טיפה יותר חכם, טיפה יותר יעיל. אז בעולם של שוק ההון, וכאן אנחנו מתחילים להגיע לאולי תובנה שהיא לא טריוויאלית, אפשר לבנות פורטפוליו. אפשר לבוא ולהגיד, אני מסתכל על שתי השקעות פוטנציאליות, במקרה הזה אגרות חוב ומניות, ואני רוצה להחליט איך אני מחלק את ההשקעה, שאני יכול להשקיע הכל במניות, אני יכול להשקיע הכל באג"ח, ואני יכול כל שילוב שנסכם ל-100%. מה שהגרף הזה מראה הוא מ-100% אגרות חוב עד 100% מניות, כאן יש הכי הרבה סיכון, כאן יש הכי פחות תשואה, ומה ש... שוב, לא צריך להתעמק פה בפרטים, אני רק רוצה שתיקחו את האנלוגיה, מה שמעניין פה הוא שעבור אותה כמות של סיכון ב-100% מניות, אותה כמות של סיכון, כן? הסיכון הוא נגיד 11.2. אותה כמות של סיכון, אנחנו יכולים להשיג תשואה יותר טובה, אם אנחנו מקצים חצי מההון למניות וחצי לאג"ח. כלומר, הנקודה הזאת היא פשוט יותר יעילה, כן, מהנקודה הזו. בסדר? בסדר. מה זה אומר לנו, או מה אני חושב שזה יכול להגיד לנו מבחינת ניהול הקריירה שלנו? אנחנו בהחלט צריכים לקחת סיכונים בקריירה, אבל צריכים לעשות את זה בצורה היעילה ביותר. כשהסיכון העודף, הסיכון, התוספת לסיכון שאנחנו מוכנים לקבל בתמורה לשיפור שאנחנו חושבים שנקבל בתשואה, או שהוא מוכל ויעיל, או שהוא אולי אפילו לא קיים. אם אפשר לקבל עוד תשואה בלי עוד סיכון, אז פנטסטי, כן? חייבים לעשות את זה. וזו הדרך שאני אוהב לחשוב על ניהול קריירה בכלל. אנחנו עוסקים כל הזמן בשיפור התוחלת של הקריירה, תוך כדי לקיחת סיכונים מחושבים. החדשות הטובות, בעצם כבר התחלתם לעשות את זה, כן? לימודים הם סוג של סיכון מחושב. אתם מפסידים כמה שנים בשוק העבודה, או מפסידים 50-60% מהזמן שיכולתם לעבוד בזמן הזה, אם יש לכם משרות תוך כדי, אבל אתם חושבים שזה משפר את התוצאה הסופית שלכם. פוקר. יש משהו מאוד מעניין בפוקר, לדעתי. אפשר לעשות הימור שהוא שגוי מתמטית ועדיין להרוויח, ואפשר לעשות הימור שהוא נכון מתמטית ועדיין להפסיד. כשהתוצאה בפועל יכולה ליצור הטיה רגשית. כלומר, אני יכול להרגיש, אני יכול לעשות הימור לא טוב, להרוויח ולהרגיש איזה כיף, עשיתי הימור נפלא עכשיו, וזה לא נכון, כן? לא עשיתי הימור טוב. שיטה אחת לנטרל את ההטיה הזו, לא להתייחס לתוצאות בעולם האמיתי. אז יש מודל נחמד, נקרא דולרי סקלנסקי, סקלנסקי דולרס, שאומר, אני מתייחס וסופר רק את התוחלת של הדולרים שהייתי מרוויח או מפסיד בהחלטה מסוימת. וככה אני כל הזמן משפר את יכולת קבלת ההחלטות שלי. מה זה אומר? זה אומר, אם הרווחתי על טעות, אז אני לא צריך להיות שמח, אני צריך להיות עצוב, כן? ואם הפסדתי על הימור נכון, אז אני צריך להיות שמח, למרות שבפועל, בעולם האמיתי, הפסדתי כסף, כן? מה זה אומר עבור ניהול הקריירה? יש כישלונות בחיים לכולם, בניהול הקריירה לכולם, כל הזמן, וזה לא כיף, זה כואב, באמת, באמת, באמת כואב. אם אתה יזם, אז בכלל, שיעור ההצלחה, פחות מאחוז, אפשר להתווכח כמה הוא פחות מאחוז, אבל התמונה הגדולה היא מפחידה. אבל זה המחיר, כי אין תשואה בלי סיכון. ואני חושב שזה מאוד חשוב שלא ניתן לזה לערער אותנו, שלא ניתן לניצחון על החלטה גרועה או להפסד על החלטה טובה, לערער את השיפור המתמיד הזה ביכולת קבלת ההחלטות שלנו. אני אתן דוגמה מהקריירה שלי. הרגע האחד שאני גאה בו בקריירה שלי, הוא דווקא כשסגרתי את הסטארט-אפ הראשון שלי, שנכשל, ופתחתי את הסטארט-אפ השני. אני אגיד לכם מה כולם אמרו לי, כן?
ואני חושב שזה סוג של להיות, עצוב על החלטה טובה, ומה אני חושב היום ברטרוספקטיבה שהייתה האמת. אז כולם אמרו לי, הקונספט היה שגוי. למה זה לא הצליח? זה לא הצליח כי הקונספט היה שגוי. ואני חושב היום שהקונספט היה מצוין, המשבר של שנת 2008, משבר כלכלי שהפיל פחות או יותר הכל, זו הייתה הבעיה. אבל היה קשה לדעת כמה הוא ספציפי בשנת 2008. אי אפשר לנצח את הסטטיסטיקה, אז אולי באמת אי אפשר לנצח אותה, אבל אפשר לשפר אותה, אני חושב, באופן דרמטי, אם אתה ניגש אליה בצורה מתודית. אתה לא מתאים, אולי הבעיה היא איתך. אז גם יכול להיות, אבל בנקודת הזמן שבה אמרו לי את זה, הייתי הרבה יותר מתאים ממה שהייתי אי פעם, כן? כי למדתי לאורך כל התקופה הזו. הגיע הזמן להתפשר, אז האמת שזה, אני אפילו לא בטוח מה זה בדיוק אומר, נשמע לי קצת תירוץ. זה משחק מחור, אז לפחות בעולם שאני מכיר של טכנולוגיה וסטארט-אפים, הוא די הוגן, הוא די קרוב למריטוקרטיה, ואולי תעשה MBA במקום. עכשיו, אין לי שום דבר נגד MBA, אבל זה לא היה מקדם אותי יותר, לדעת יותר על סטארט-אפים מאשר לעשות סטארט-אפ. אז היום זה סוג של מצחיק, ואני מחייך, והכל בסדר. אבל אז זו הייתה החלטה קשה מאוד. וזו האנלוגיה של הסקלנסקי דולרס, כן? בואי נדבר על סיכונים חיצוניים. וכל אלה יוריסטיקות שאתם מוזמנים לאמץ, אם הן עושות לכם היגיון. אני אישית חושב, אגב, שזו העצה האחת הכי טובה שקיבלתי לקריירה שלי. לקחת יותר סיכונים מוקדם. נשמע די טריוויאלי. למה? כי העלות יותר נמוכה, למשל, כשאתה לוקח סיכון מוקדם, רמת החיים שלך היא יותר נמוכה, הברן רייט שלך הוא יותר נמוך, אין לך ילדים וכולי. מצד שני, התמורה יותר גדולה. אם הצלחת לממש משהו, תקבל יותר בהמשך ותוכל למנף את התוצאה הזאת. מצד שני, אם נכשלת, יהיה לך יותר זמן להתאושש ולנסות שוב. בדוגמה של שוק ההון, בגלל הריבית הריבית, בין השאר, ההבדל בין מניות לאגח, לטווח קצר יכול להיות קטן ורועש, בהחלט קורה כל הזמן שלתקופה קצרה, אגח נותן ריטרנס יותר טובים. לטווח ארוך, ההבדל הוא מובהק וההבדל הוא עצום, כמו שראינו. שמעתם אולי פעם את המשפט הזה, כאילו, מה צריך להיות אחוז המניות בתיק שלי? אז אומרים, בערך 100 פחות הגיל. אז הרעיון הוא שככל שאתה מתבגר, ככל שאתה מתבגר, אתה רוצה שיהיה לך פחות מניות ויותר אגח, כדי שהתיק לא ישתולל כשאתה מתכונן לצאת לפנסיה. כן? אז זה סוג של אותו קו מחשבה. לקחת יותר סיכונים מוקדם, פחות סיכונים בשלב מאוחר יותר. אז זהו, אני חושב שקיבלת תשובה טובה. אני אחזור אליה. כן. היום פקם זה שלילי, זו הייתה התשובה. ובכל מי, אוקיי, וזו נקודה מאוד חשובה. בכל מקרה לומדים מעצם ההתנסות. ולומדים, אני חושב, ידע עם משקל סגולי משלו. כלומר, לא משהו ש בהכרח אפשר ללמוד בצורה אחרת. וגם לידע הזה יש ריבית לריבית. לרכב על טרנדים, אני חושב, מאוד חשוב לאנשים שנכנסים לטכנולוגיה. וליזמים, בוודאי. אי אפשר להכתיב לשוק מה הוא רוצה, כן? אתה לא יכול לבנות מוצר ואז להכריח אנשים להשתמש בו. אפשר רק להבין מה השוק צריך ולתת לו את זה. אבל אני חושב שכן אפשר לדעת ברמת ודאות, לא רעה, אילו תחומים יגדלו, או במילים אחרות, מה השוק ירצה בעתיד. ואני חושב שמאוד כדאי לדעת את הדברים האלה, ומאוד כדאי לקבל אפילו החלטה מודעת בעניין. למה? בוא נגיד שהיינו יודעים שתחום מסוים יגדל בעתיד. אז היום יש פחות תחרות, כן? היום פחות אנשים מתעסקים בתחום הזה, אבל מחר תהיה יותר דרישה, כי הוא יגדל, ואנחנו היום יכולים לצבור מומחיות. זה משהו ששירת אותי, אני חושב, היטב בקריירה שלי.
אנקדוטה זריזה, בעצם שירתתי ביחידת התוכנה של חיל אוויר, אז נקראתה, נקראה 180, היום נקראת אופק, והיא בדיוק עשתה את המעבר מסביבה של מיינפריים לסביבה של ווב באינטרנט. ופשוט רק הסתכלתי על זה, הייתי חייל צעיר, רק הסתכלתי על זה ואמרתי, אוקיי, זה פשוט ברור שכולם ירצו לעבוד ככה, כן? למה שמישהו ירצה מסך של מסוף ולא סביבה של user experience מאוד מאוד עשיר, שגם מתכתב עם מה שהוא עושה כקונסומר, כן? וניווטתי את תחום המומחיות שלי ומה שעשיתי ביחידה לתוך העולם הזה, וזו בשנת 2000, החלטה שגם אחד, אז היא לא הייתה טריוויאלית, שתיים, שירתה אותי היטב בהמשך הקריירה. אותו דבר בקריירה שלי, נכון, עם פרסום אונליין, וגם עם אד סקיורטי, נגיד תחום החפיפה בין סקיורטי לפרסום אונליין, שהיה התחום של החברה האחרונה שלי, זאת שבדיעבד יאו קנתה. אני אהיה אפילו יותר ספציפי, אני אגיד מה אני חושב שהם הימורים קלים היום, כן? אילו אזורים אני חושב שהולכים לתפוס מומנטום. אז IoT, אינטרנט של הדברים, הימור קל לדעתי, אונליין וידאו, ונייטיב אדברטייזינג, יש, אני לא אומר שזו רשימה כוללת, אבל שלושה הימורים קלים. אני רוצה להעביר לכם את הנקודה שזה לא אמור להיות נורא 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 קשה ובלתי אפשרי לנסות להבין אילו תחומים יגדלו בעתיד. מצד שני, אם אתה המומחה הכי גדול, אפילו בעולם, לתחום שנמצא בקריסה, זאת בעיה, כן? יש תלות בין הרלוונטיות שלך לרלוונטיות לתחום, של התחום שלך. להיות טופ טיר, אני חושב דרך חשובה מאוד לשמור על מומנטום בגדילה האישית שלך. לעבוד עם הטובים ביותר. אין הבדל גדול, לדעתי, בין מפתח באחוזון 50 לאחוזון 60. לא ביכולת ולא בהזדמנויות שיהיו לו לאורך הקריירה. אני חושב שיש הבדל אדיר בין מפתח באחוזון 85 לאחוזון 95 באותם פרמטרים. וחשוב לי להדגיש שעל סמך הניסיון שלי, כישרון ועבודה קשה יביאו אתכם רק עד נקודה מסוימת, ולא תצליחו למצות את כל הפוטנציאל שלכם בלי הנחיה ממש מהטובים ביותר. זה אפילו קצת יותר חמור, כי ככל שעובר הזמן, נהיה יותר ויותר קשה להיכנס לקבוצות איכות או מועדונים האלה, ובגלל זה כדאי לעשות את זה, לשאוף לעשות את זה כמה שיותר מוקדם. אומרים תמיד, רוצים את בוגרי 8200, או יאו, או גוגל, או ווייז. אז זה נכון, אבל זה בגלל, הסיבה שהשמות האלה פותחים דלתות, היא כי הם רומזים על פוטנציאל והכשרה. כי האנשים הטובים נוטים לעבוד אחד עם השני, ואם אתם נופלים למקום הזה של אמצע, מאוד לא קל לצאת ממנו. הוא דביק, כן? גם למטה, גם למעלה. יוריסטיקה מאוד חשובה. לא לעשות אופטימיזציה למשכורת שלכם, בטח לא בחמש השנים הראשונות לקריירה. אני אסביר שנייה למה. נגיד שהתקבלתם למועדון, יש לכם כרטיס כניסה, ואתם הולכים לעבוד עם הטובים ביותר, והולכים לרכב על טרנדים. כלומר, אתם ממוצבים מאוד טוב להצלחה בקריירה בהמשך הדרך. ואז קיבלתם הצעה מסתם חברה שהמשכורת בה גדולה יותר ב-10% ברוטו. אז אני חושב שזו החלטה קלה תמיד, אבל בתחילת הקריירה זה ממש יכול להיות הרסני אם תיקחו את ההצעה השנייה. והדרך לנסח את הדילמה, שאני חושב שהיא בכלל לא דילמה, מה יותר חשוב? כל הקריירה שלפניכם או כמה מאות שקלים נטו עכשיו. כן, זו אמורה להיות החלטה מאוד מאוד קלה. המון אנשים לא חושבים שהיא כל כך קלה ועושים החלטה אחרת. Stand in luck's way. לייצר ולמקסם הזדמנויות.
אני רוצה להגיד פה שני דברים. אחד, שאתם צריכים כל הזמן פרו-אקטיבית לשאוף לייצר עוד הזדמנויות, כלומר, להכיר עוד אנשים ולתת, ליצור יותר ויותר קשרים שיאפשרו להזדמנויות להציג את עצמן אליכם בהמשך הדרך. שתיים, בדפולט, כשאתם מקבלים הזדמנות, אז בטח, אולי תמיד, אבל בטח בתחילת הדרך, להגיד כן, כאילו, הגישה הבסיסית צריכה להיות חיובית. אנחנו יכולים ללמוד תחום חדש, או להכיר מישהו חדש, או לבסס מערכת יחסים שיכולה להביא להזדמנויות בעתיד, אז למה לא, כן? זה נשמע פשוט, זה נשמע אולי מובן מאליו, אבל המון אנשים נסגרים בקריירה ונכנסים למצב של ברירת מחדל, לא. אני נשאר איפה שאני נמצא, ואני לא רוצה לדבר עם אנשים אחרים, ואני לא רוצה ללמוד, בעיניי הרסני. נקודה חשובה על הרצון שלנו לתכנן את העתיד. אז אי אפשר באמת לצפות אותו, ואנחנו בהחלט צריכים לעשות הימורים מושכלים, זו אולי הטענה הבסיסית שלי כאן, אבל מתוך הכרה בחוסר הידע שלנו בכל נקודת זמן. אנחנו לא יודעים הכל, ואנחנו לא יכולים לצפות את כל ההשלכות. ויהיו בלטמים, רוב מה שיקרה יהיה בלטם, כן? רוב מה שיקרה אנחנו לא צפינו מראש, אבל חשוב שיהיה לנו איזה שלוות נפש בעיניי לקבל את זה שזה לא בהכרח דבר רע. גם הזדמנות שלא צפית היא בלתי מתוכננת, כן? גם שינויים שאנחנו בנקודת הזמן שבה הם קוראים משוכנעים שהם שליליים, שזה הדבר הכי רע שקרה אי פעם, זה ממש נדיר, מאוד מאוד נדיר, אולי זה אף פעם לא קורה, שהם שליליים לגמרי. אני כרגע אמרתי לפני 5 דקות שהדבר שאני הכי גאה בו בקריירה שלי, זה ממש כשסגרתי חברה, כן? יש בזה דברים טובים. והגישה הזאת, או הקבלה הזאת של חוסר ודאות, אני חושב שהיא מאוד בריאה. קרה משהו רע, מחשבים מסלול מחדש, ממשיכים הלאה. סיכונים פנימיים. טוב, זה אולי הדבר הכי חשוב במצגת. אתם חייבים לאהוב את מה שאתם עושים, ולעשות את מה שאתם אוהבים. אני לא מכיר קיצורי דרך לדבר הזה. אני יכול פחות או יותר להבטיח לכם שזה על גבול הבלתי אפשרי להיות מאוד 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 טוב, אחד מהטופ 100 או טופ 50 או טופ 10 בעולם במשהו, בלי שאתם נהנים ממנו. ויותר חשוב מזה, אם אתם אוהבים את הדרך, אם אתם באמת נהנים ממה שאתם עושים, אז מהרגע שאתם עושים אותו, הקריירה שלכם היא הצלחה מאוד משמעותית עבורכם. ובסיפור האישי שלי, כל מה שאני רציתי לעשות היה להיות בעולם הזה של יזמות טכנולוגית, ושיהיה לי את המינימום מה לאכול והכל, וזהו, וכל דבר אחר היה בונוס. נורא חשוב לי להגיד על הפינה הזאת של אהבה, שאתם חייבים להיות כנים עם עצמכם. זה מאוד קל לשקר להרבה אנשים. הרבה אנשים יכולים לעשות את זה, אבל אין שום טעם לשקר לעצמכם. אתם תשלמו את המחיר. לרכוש ידע. האמת, מאוד אהבתי את הסרט שהיה קודם, ואז גם קצת התבאסתי, כי אמרתי, אני הולך לחזור על חלק מהמסרים שם. ואם המסר אחד, שכבר שם חזר על עצמו, זה החשיבות של למידה שלא נגמרת. אני רואה בזה כנכס, ואני חושב שלא לדעת משהו, לפחות בעולם שלי, בדרך כלל זו מחויבות. אתה לא מקבל על זה הנחות. אף פעם לא התחרטתי שלמדתי משהו. אני ממליץ לכם כל הזמן ללמוד, גם פה להתחיל ללמוד מוקדם. ללמוד מכולם, לנסות כל בן אדם שאתה פוגש, לחשוב מה הוא יודע שאני לא, ולשאוף לשם. ללמוד מטעויות, זה משהו שהוא אולי קצת פחות אינטואיטיבי, אבל לומדים מזה לא פחות מדברים מוצלחים. ובעיניי, התמצית של הגישה הזאת היא פשוט להגיד לא כשאתה לא יודע. אני חושב שזה חוזקה, זה מאוד מרשים אותי כשאני רואה אנשים אחרים עושים את זה, וזה מאוד,
נראה רע בעיניי כשהם מעמידים פנים שהם כן יודעים, כשהם בבירור לא יודעים. שאלה. כמות המידע בעולם היום היא עצומה, והיא גדלה בקצב שאף אחד מאיתנו לא יכול להשלים. והשאלה היא, מה צריך לעשות בעולם כזה? כלומר, איך אנחנו יכולים לנהל את המידע שאנחנו לומדים בצורה האופטימלית? מה שאנחנו רואים פה, אני אסביר מהר מהר את הגרפים האלה. אלו אזורים של ידע, אוקיי? וזה עומק המומחיות שלנו באותו אזור ספציפי. עכשיו, אתה יכול להיות מומחה מאוד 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 גדול לנושא ספציפי אחד, או שאתה יכול לדעת די הרבה על די הרבה דברים, אבל לא להיות מומחה באף אחד מהם. השקף הזה מתאר שבעצם ברגע שהשוק זז, ברגע שהביקוש משתנה, אם אתה קולבויניק כזה, אז הפגיעה הייתה מינורית. אבל אם אתה מומחה, זה יכול להיות אסון, כן? הפגיעה יכולה להיות מאוד משמעותית. הנה ההמלצה שלי. בשלב הראשון, להשיג רמה כללית מספיק טובה במקצוע שאותו בחרתם. בשלב השני, להתמקצע באיזה נישה או, מה שקראתי מקודם, טרנד שאנחנו רוצים להשקיע בו. יש, אני אוהב לחשוב על זה ככמה רמות עומק כשלומדים נושא. הנה שאלה פשוטה. איזה אחוז מהסטודנטים למדעי המחשב יודעים חדווה ברמה יישומית? מישהו פה, מי למד מדעי המחשב? סבבה. יודע חדווה? אז בוא נעשה את זה שוב. מי למד? אוקיי, מי לא יודע מה זה חדווה שיוריד את היד? מי שיודע מה זה חדווה שישאיר את היד למעלה? אוקיי, אז כולם יודעים, בסדר. זה מה שציפיתי, זה סימן טוב, אוניברסיטת תל אביב, כל הכבוד. עכשיו השאלה היא, איזה אחוז מכם חושב שהוא היה מסוגל לפתח את החדווה, בעולם שאין בו חדווה, אם הוא היה נתקל באותן בעיות, כן? אם הייתם מנסים לתאר את התופעות, שאותן חדווה מנסה לתאר, או המוטיבציה המקורית שהובילה לפיתוח של התורה הזאת, אז האם הייתם מצליחים לעשות את זה? עכשיו, זו שאלה פתוחה, כן? לא, אין פה נכון או לא נכון, אבל אני חושב שיש ערך מעשי לנסות לפתור את הבעיה השנייה. אני חושב שקל להזניח אותו. וזה לא קשור, אתה לא צריך להיות ניוטון בשביל זה, כן? ההצעה שלי, היוריסטיקה פה אומרת, ללמוד לעומק, כל הזמן להיות רפלקסיבי, כאילו לשאול שאלות ברמות עומק, לא רק ברמת הפשט, וכשאתם חושבים שאתם יודעים משהו, תנסו להתחיל ללמוד אותו מאפס ולשאול בדיוק שאלות ברמת עומק שאולי לא היו ברורות או מובנות מאליהן כשלמדתם את המקצוע בפעם הראשונה. גם כשאתה בכיר, אם יש כזה דבר, מן הסתם לא להפסיק ללמוד, כל הזמן להקשיב, אני חושב שמאוד קל לפספס את זה כשאתה רואה, לא נגיד כשיש לך איזושהי מרות במקום העבודה שלך, וזה פוגע רק בך. לגייס אנשים שאתה יכול ללמוד מהם כל הזמן, שהם יותר חזקים ממך, שהם יותר טובים ממך. באופן כללי, אגב, כשאתם שוקלים הלאה איפה ללכת לעבוד, או אילו חברות לבנות. אנשים שהם חלשים, שיש להם בעיות של ביטחון, מרגישים מאוימים, כל הזמן מפחדים מאנשים שהם חזקים מהם ולא רוצים לגייס אותם. וזה לא סוג חברה שאני חושב שכדאי לכם לעבוד בה. זה חברות פוליטיות, לא תחרותיות. אבל אנשים שהם חזקים, שטובים במה שהם עושים, אני חושב שיעשו הכל, יוותרו על 40% שכר כדי לעבוד עם אנשים שהם חזקים מהם, שהם יכולים ללמוד ולהתעצם כתוצאה מהעבודה איתם. אפס אגו, אני מקווה שזה ברור. להיות בן אדם, נורא קל לפספס את הדברים האלה. אם אתם יזמים, אז זה אומר פשוט לדאוג לכולם, לשותפים, למשקיעים, ללקוחות, לפני שאתה דואג לעצמך.
זה נופל גם לשקף הקודם של להקשיב, כי ברגע שאתה מבטל את האגו, הרבה יותר קל להקשיב לכל בן אדם. לדעת להסתכל ולהעריך את עצמך ואו את החברה שלך בצורה מאוד כנה, איפה אני חזק, איפה אני חלש, מה אני יכול, מהם הזדמנויות, מהם הסיכונים, ולתת 100%, כן לעבוד קשה, כמו שהופיע בסרט. אז אני אגמור את המשפט ואני אענה על זה, לתת 100%, לעבוד כן מאוד קשה, לא כמעט, אבל לא 110, פשוט מהסיבה שזה לא סוסטיינבילי. אתה לא יכול לקחת את עצמך, בהגדרה זה לא סוסטיינבילי, כן? 100% זה המקסימום שאתה יכול לתת לתקופת זמן ארוכה. זה מראטון, זה כמה מראטונים, זה לא ספרינט. וזה נגיד תשובה אחת. תשובה שנייה, כשאתה חושב שאתה עובד 110%, יש ירידה ביכולת קבלת ההחלטות שלך. האיכות של העבודה שלך, אתה מתפשר עליה. וזה יכול רק לפגוע בך, במיוחד כשאתה מנסה לפתור בעיות נורא קשות. לעשות, נורא חשוב, לעשות. רוב הבעיות לא נפתרות ממחשבה. אם אתם רוצים לבנות תוכנה, רוצים להיות יזמים, רוצים לעשות כל דבר אחר. נורא חשוב לעשות. אם אתה נכשל, אז תעשה שוב, הכל בסדר. דיברתי מקודם על איזה אחוז מהיזמים מצליחים, ואמרתי שזה פחות מאחוז, אבל אפשר להתווכח על כמה פחות מאחוז. מה שמשפיע על כמה פחות מאחוז זה איפה אתה עובר סף לאוקיי, הוא בכלל יזם שנכנס למחנה בסיפור הזה, כן? בן אדם שיושב בבית קפה ומדבר כל היום ולא עושה כלום, אז הוא לא בדיוק יזם. או שכן. לעזור לאנשים חדשים. ליהו יש אקסלרטור בשיתוף אנטרי קפיטל, סיגמה לבס. אני משקיע בערך 15% מהזמן שלי כדי לעזור לאנשים בתחילת דרכם להצליח. זה גם טוב לי, כן? אני יוצר קשרים, יוצר הזדמנויות חדשות וממשיך ללמוד. המלצות פרקטיות, כן? לצאת שנייה מהתיאוריה. אם אתם נכנסים היום להייטק, ההמלצות שלי הם, אחד, ללמוד, לשחק, לבנות דברים, גם בשביל עצמכם, זה בסדר גמור. להשקיע ברקע, אם דיברנו על התחומים הגנריים שצריך ללמוד, אז להשקיע ברקע תיאורטי שישאר ישים גם עוד 20 שנה. מתמטיקה, אלגוריתמיקה, גם פרודקט ומרקט בצד היותר ביזנסי. להגיע לטופ טיר ולהגיע לרמה מעשית מעולה דרך חניכה עם האנשים הטובים ביותר. וסטארט-אפים זה מצוין, זה יהיה צבוע מבחינתי להגיד אחרת, אבל אני מאוד ממליץ לא ללכת כמשרה ראשונה לסטארט-אפ, אלא כפוזיציה שנייה, במיוחד ליזמים. למה? תעבוד עם האנשים הכי טובים בחברות הגדולות, תעבור את החניכה שם, תגיע לסטארט-אפ כמשרה שנייה, כשיש לך את הידע הגנרי הזה, ואז תוכל להתמקד. זהו בגדול. אם יש לכם שאלות, אני אשמח לשמוע. אוקיי. אז אני אחזור לשקף. השאלה הייתה פשוט ספציפית על השקף הזה, ומה אנחנו, מה אני מנסה להגיד כאן. אז בוא נתחיל שנייה מפוקר, ואחר כך נעבור לנמשל. אז בפוקר, בניטרול הצד הפסיכולוגי של פוקר, וכשאני מסתכל על בן אדם, מה אני חושב שהטווח שלו, ואיזו עוד אינפורמציה יש לי עליו, אני חושב שיש לו טיקים עכשיו או כל הדברים האלה, אתה יכול לנתח פוקר בצורה מתמטית קרה לגמרי, כן? ואתה יכול להגיד על סמך האינפורמציה שהייתה לי בנקודה הזאת, אוקיי? החלטתי לשים עכשיו עוד $100, להשוות הימור של היריב שלי. על סמך האינפורמציה שהייתה לי בנקודת הזמן ההיא, זו הייתה החלטה שגויה. אני שמתי את $100, הרווחתי, אבל עדיין בניתוח אחרי המשחק, אני יכול להגיד מתמטית טעיתי.
זו לא הייתה החלטה טובה, אוקיי? זה הרבה יותר פשוט, כן? זה הסתברות פשוטה, אבל הנקודה החשובה פה היא, הפוקר הוא פשוט סביבה מאוד פשוטה שבה אני יכול להעביר את הנקודה הזאת. מה שאני רוצה שתקחו הלאה, זה שגם אם יש כישלון, שזה משהו שרגשית קשה להתמודד איתו בקריירה, כן? לא התקבלת לעבודה. אתה לא מרגיש אם זה טוב, זה לא כיף, אומרים לך שאתה לא מספיק טוב, כן? זה לא אומר שעצם זה שניגשת למשרה הזאת, למשל, היה טעות. אני רוצה ליצור את הניתוק הזה בין התוצאה לקבלת ההחלטות. כן? אני חושב שזאת נקודה הוגנת. המטרה של השיחה היא לא להעביר תיאוריה כלכלית ב, לא יודע מה, 40 דקות, אלא אני לא רוצה גם בכלל להתייחס לזה כמומחה לכלכלה, כי אני לא מומחה לכלכלה. הנקודה היא שיש לזה ערך פרגמטי, כן? כאנלוגיה. אני שנייה קוטע אותך, אני אעזור לך להבין את הנקודה שלי. לא, הכל בסדר, שאלה לגיטימית. כל מה שאני אומר הוא, אם יש לזה או אין לזה ערך אנלוגי לאנשים לנהל את הקריירה שלהם, היא שאלה נפרדת מאיפה זה עומד בתיאוריה כלכלית מודרנית. אחת אחרונה. של אנשים שנמצאים מחוץ לשוק התעסוקה כמה שנים מפתחים, שהיו בעניינים ועכשיו כמה שנים מסיבות כאלו ואחרות, אישיות ואחרות, לא מעודכנים בחום וכמה שנים לא בשוק התעסוקה. הייתי שמחה לשמוע מה אתה היית אומץ לאנשים האלה לעשות, ואתם יש להם אומץ ככה לשאול בעצמם, אז אני ככה אשמח לשאול בשביל. אז אני רק אחזור על השאלה. השאלה הייתה אם מפתח כמה שנים, לא יודע, היה בחופשה בתאילנד ואז החליט לחזור. אוקיי. אז אני אגיד עליי אישית, בסדר? אם אני רואה שהבן אדם יש לו תשוקה אמיתית ויש לו יכולת אמיתית, וזה מה שהוא רוצה לעשות. מה שהיה מדאיג אותי זה, כאילו, האם זו פשרה בשבילך? ואז עדיין יש לזה מקום, פשוט אני חושב שאתה ואני אולי זה לא שילוב אופטימלי לשני הצדדים. אם יש לו תשוקה ואם הוא עומד בקריטריונים המקצועיים שלי. אני חושב שזה, זאת אומרת, הייתי רוצה להבין מה קרה שם, אבל זה לא היה דיל ברייקר עבורי. אנחנו נותנים אימייל, יש אימייל של CVs, בצינורות הרגילים. טוב, תודה רבה.